אז מסכת פיצה עוסקת בחלק גדול בדינים של נולד ומוקצה. בדרך כלל חושבים שהם דינים דרבנן. וכדי להבין דינים דרבנן, הלא גם על מצוות דרבנן אנחנו אומרים אשר קידשנו מצוותיו. אותו דבר על הגזירות של החכמים, הם גם נחשבים כמצוות של השם. ומה המקור? שכתוב לא תעשו מכל אשר יגידו לך החכמים ימין ושמאל. לכן יש יסוד בתורה שבכתב לקיים מצוות עשה ועשית, לא תעשה שלא תעשו, לקיים כל מה שגזרו או תקנו החכמים. ובכל זאת, יש האופי של מצוות הרבנן, הם נחשבים, כמו שגם רש"י מביא פה את דף בית עמוד בית, ושמעתם את משמרתי. זאת אומרת, כל התורה כולה זה משמרת של השם. הוא רוצה לשמור אותנו מלעבור איסורים, שבעצם שמירה זה לשון לא תעשה. אז יש גם חיוב על החכמים לשמור את המשמרת, לעשות סיוג לתורה. בכל זאת יש הבדלה ברורה בכל ההלכות בין דינים דאורייתא ודינים דרבנן. רש"י מביא את הפסוק ושמעתם את משמרתי, מזה לומדים שלא עושים גזירה לגזירה. מספיק שמירה אחד על משמרת של השם, אבל לא שתעשו משמרת למשמרת, עוד משמרת. לכן לא גזרים גזירה לגזירה. עכשיו השאלה היא אם אותו הדבר שייך גם כן לדינים של שבת. אז אומר הרמב״ם, נאמר בתורה תשפוט. הציווי של תשפוט כתוב על מצוות של שבת. מה הפירוש תשפוט? אפילו מדברים שאין המלאכה חייב לשפוט בהם. ידוע שעיקר שמירת שבת זה לא תעשה כל מלאכה, ועל כל המלאכה שמן התורה של למתת מלאכות אבות מלאכה ותולדותיהם, אדם חייב מיטה, חייב כרת, חייב חטאת. אז עכשיו השאלה היא מה הדברים שאינם מלאכה? על זה נאמר הפסוק תשפוט. זה מצוות עשה של התורה. ודברים הרבה הן שאסרו חכמים משום שבות. מהן דברים אסורים מפני שהם דומים למלאכות, ומהם דברים אסורים שמא יבוא מהן איסור סקילה. רק הרמב"ם מפרט המון איסורים דרבנן. על זה אומר המגיד משנה. שמה כוונת הרמב"ם? כוונת רבנו היא שהתורה אסרה פרטי המלאכות המבוארות על פי דרך שנסברו ענייניהם ושיעוריהם. ועדיין האדם יכול להיות עמל בדברים שאינם מלאכה כל היום. וכך אמרו תורה תשפוט. אז הרב המגיד מסביר דברי הרמב״ם, תשפוט, פירוש, אדם מונע בשבת מכל הלמתת מלאכות ותולדותיהם. אבל יש לאפשרות, בכל זאת, להיות עמל כל השבת כולו. עם דברים שהם לא מפורשים כאיסור מן התורה.
הוא אומר ששיטת הרמב״ן הוא הרמב״ן. שהרמב״ן אומר בפירוש התורה, הוא מביא בקיצור, ובאו חכמים ועשו הרבה דברים, וכל הדברים שחכמים עשו, זה שבושות, וזה קיום של מצוות עשה של התורה, של שבות. אז כדי להבין את זה, נראה מה שהרמב"ן אומר. הוא אומר את זה, מה שכתוב ביום טוב, כתוב, יהיה לכם שבתון. מה הפירוש יהיה לכם שבתון? ראש השנה. אז הוא מביא את הבחילתא, וגם גמרא, בשבת רב, רב דלת, שבתון עשהו. זה מצוות עשה. העושה מלאכה ביום טוב, עובר בלאו עשה. אז בעצם שבתון פה כתוב אצל יום טוב. ביום טוב מי שעושה מלאכה שאין בו אוכל נפש, מה הוא עובר? נו, מה הוא עובר? מתקרת. לא, לא, ביום טוב. ביום טוב... ביום טוב? מה הוא עובר? זה לאו, לאו. לאו, מה הוא חייב? לאו. נוסע במזל לפני עדים? כן. מה הוא חייב? מלכון. כן. אז הגמרא אומרת שהוא גם עובר על מצוות עשה. מה מצוות שבתון? הוא תשפוט. והשובט בו מקיים עשה. ודעתו מהמועד עד כולם הוא כשוזה לזה. כי לא נאמר בפירוש שבתון בוחר אמץ ולא בעצרת. ובמחילתא ראיתי פשלחו שמעתם את היום הזה. למה נאמר? ולא כבר נאמר כל מלאכה לא יעשה בהם. אין לי לדברים שהם משום מלאכה. דברים שהם משום שבות מניין, תאמרו לו שמעתם את היום הזה. זה להביא דברים שהם משום שבות. יכול אכול או שהמועד יעשו משום שבות? ודין נותן, תמוד לומר, ביום הראשון שבתון, לכן שבתון זה לשבות בו לגמרי, אפילו מדברים שאינם מעוות מלאכות שתותותיהם. אז פה זה נאמר על יום טוב. אז שואל הרמב"ן, לא דיבר לי זה, שאם תו משהו אסמכת, מה טעם שיאמרו בלשון הזה? כי שבות בלשונם נאמר לא משל דבריהם, אז מה שמה מפה שזה לא אסמכת? ואיך יתרן לומר דברים שהם אסורים משום שבות של דבריהם? מיני שאסור מן הכתוב? אז זה פלא. לכן הוא אומר, נראה לי עמיד רוצה לומר שהצטווינו מן התורה להיות לנו מנוחה. ביום טוב אפילו מדברים שאינם מלאכה. לא שיתרק כל היום למדור התבואות ולשקול הפירות והמתנות ולמלא החובות יין, ולפנות הכלים וגם האבנים מבית לבית, מקום למקום. ואם הייתה עיר מוקפת חומה ודלתות נעולות בלילי, עומסים על החמורים, ואף יין וענבים ותאנים וכל מסה יביאו ביום טוב, ויהיה השוק מלא לכל מיקור ומימקה, ותכנות פתוחה וכן ואני מקיף, לשולחנים על שולחנם, זאת אומרת, זה השולחנים לאלה הם שמחליפים מאוד, ועזובים לפניהם, ויפול הם משכימים ללכתן ומזכירים עצמם כחול, לדברים אילו כיוצא בהן. והותרו הימים הטובים האלו, ואפילו השבת עצמה, שכל זה אין בהם שום מלאכה. לכך אמרה תורה שבתון, שיום שביתה ומלוכה, לא יום תורך, וזהו פירוש טוב ויפה. אז פה הוא מביא את זה בנוגע ליום טוב, אבל גם בשבת אותו הדבר. אבל מה מקור בשבת? וכן ראיתם בחילתא אחרית, רבי שמעון בן יוחאי, ששינו בלשון אחרי, אין לי אלא מלאכה שחייבים על מן החטאת, זה מדובר כבר בשבת. מלאכה שאין חייבים מן החטאת מניין. זאת אומרת, מאיפה אנחנו יודעים שבשבת אין עולים באילן, ולא רוכבים על גבי סוס, על גבי בהמה. ולא שתים על פני המים, ולא מספקים ולא מטפחים. תלמוד לומר כל מלאכה
אין אלה ברשות מצווה מניים, שאין מקדישים ואין מריחים ואין מחרימים ואין מגבין תחום אותו מעשרות, תמודו משבתון, שבות. וכינן זו ישנו בתורת כהנים יום הכיפורים. ויהב על פי שאלה הברייתות חלוקות בלשונם מדרשיהם, לדבר אחד נתכוונו, להביא אסמכתא לשבות רבנן. ומכל מקום, בין שהיא פירוש הברייתא ראשונו כמו שאמרנו, או שאין כולה אסמכתות, אבל פירוש שבתון כך הוא, שאיתנו מנוחה מן התורך, ואמר כמו שביארנו, והוא עניין הגון וטוב מאוד, והנה הוא זרוע על המלוכות בשבת בלב עונש כרת ומיטה, והתורכים והמל בעשה זה, אז הוא אומר, יש פה עשה, שנאמר גם כן בנוגע לשבת, וביום טוב המלאכה בלב, התורה בעשה, מן אמר נביא מעשות רחם צורך הפצח ודבר דבר, וכן, אז הוא אומר, אותו הדבר בשמיטה, שבת שבתון היא לארץ, שבת של מנוחה, שלא יחרוש ולא יעבוד אותה כלל, וזה מה שדרשו שאין בחול המועד בשום שבות. אז לכן, ביסוד הזה, דרך כלל עומדים השיטה ברמב"ן, והריטב"א אומר זה בפירוש, בשם הרמב"ן שהרבי שלו, שזה שהיה גם בשבת, וזה המקור לרמב"ן. הרמב"ן אומר, כתוב תשפוט בשבת, ותשפוט זה אותו היסוד של שבתון של הרמב"ן. לכן יוצא שכל השבותים, שזה כולל כל מיני גזירות של חכמים, ודאי פיפשטו כולל גם כן אלה שסוברים שיש איסורים בסוגים שונים של מוקצה, שיש בזה שורש בתורה. זאת אומרת, זה עניין שעשה מן התורה, בכל אופן, שבתון צריכים מחויבים לשפוט, וזה נשען לחכמים להכניס כל מיני גזירות שיהיה יום מנוחה, ולא יום של עמל ותרחה. זה הפירוש הפשוט. אז יש, ידוע, הבדל בין מה שכתוב בדברות ראשונות, זכור את יום השבת לקדשו, ורק כתוב, לא תעשה כל מלאכה, כשאת ממסע השם את השמיים ואת הארץ, ובפש ואת חנן, יש כמה שינויים. שם כתוב שמור את יום השבת לקדשו. ויעקב וזכתה כי עבד היית במצרים. איך אתם מסבירים את ההבדל בין שתי הלשונות? יש... תעשה זה לא תעשה. מה? שמור זה לא תעשה, כן? זכור זה מצוות תעשה. ולמה כתוב שם כששת ימים בסיני, ובאבות מואב, כשהוא מביא, אמרו שמור וזכור בדבר אחד, מי? הלשון השנייה של וזכתה כי עבד היית בארץ מצרים, למה יש שינוי הזה? שמעתם פירוש? שש... לא, כי... אז הוא אומר, זכור, אני אגיד לכם קודם. במשך כל השבוע, כל ששת ימים, מצוות זכור, לא חייב להיות בשבת. מצוות שמור דווקא בשבת. אבל למה יש שינוי הזה? אז יש בזה שני פירושים יסודיים. וזה פלא. יש הכלי עיקר שאומר, על פי יסוד מה שם הוא חזר, זכור ניתן לאומות ושמור לא ניתן לאומות. פירוש, הנוסח של עשרת הדיברות עם כל השינויים, יש הרבה מפורשים שמטפלים בזה, עם עזרא ורמב"ן, והפירוש המתקבל על הדעת, חז"ל אמרו שהשם נתן תורה בסיני לפני שאז הייתה עוד אפשרות שגם אומות העולם יקבלו את זה. זאת אומרת, יקבלו בכל אופן את היסוד של עשרת הדיברות זה שם מצווה בני נוח. ולכן השם ביקש
מישמעאל ועשיו גם יקבל. והם לא רצו. למה לא רצו? מפני שאמרו שאנחנו לא יכולים לקיים לא תרצח, לא תנף ולא תגנוב. שזה כולם מצוות בני נוח. אז הוא ראה, אפילו מצוות בני נוח שהם בשביל כל העולם כולו, הם לא מוכנים לקבל, איך אתן להם כל התורה כולה? לכן היסוד של עשרת הדיברות זה בשביל אומות העולם. מה שאין כן, כשעם ישראל זה כבר אומות העולם לא קיבלו, והיו כבר בערות מואב בסף של ארץ ישראל, אז אומר למשה רבנו, עכשיו זהו המסר בשביל עם ישראל שיכנס לארץ ישראל. ולכן הוא אומר, עיקר הדבר זה שמירת של כל כל המלאכות, ועיקר העניין שאתם הייתם עבדים ויצאתם ממצרים, שזה שייך דווקא לעם ישראל. לכן אתם נבחרים לעם השם, יוצגו לכל העמים, ואני לא יכול לצרף לזה ישמעאל ועשיו ואומות העולם, בכלל לא. לכן זה פירוש טוב. יש פירוש נוסף טוב, זה של רב הירש, שאומר כך. זכור ניתן לאומות, מה הפירוש? זה דבר מעניין, מפני שאנחנו רוצים בכל החוקים העתיקים של כל אומות העולם, יש עניין של שבת. אלא מה? בלי דינים של שמירת שבת. אבל יש עניין שיום השביעי, או זה יום של קדוש, או יום של כללה. וזה מבחן. לכן רואים שזה... לכן כתוב כבר, ויכול לשמי בארץ, כתוב כבר בפרשת בראשית, כל היסוד של שבת, אז החירה של עניין של שבת, זה חלק של הבריאה. אפילו לפי מה שכתוב, שם בטון הנהר, המפסיק בשבת, אז ראו ששבת זה יום בסוג אחר, מפני שזה היה הנהר שאי אפשר לעבור עליו בשבת, זה הנחה. אבל אם רואים את העין של שבע, אם רואים את זה בכל הבריאה, וגם אומות העולם ידעו את זה, יש פה עניין מיוחד. לדאבוננו הם עברו לעבודה זרה, לכן זה היום עבודה זרה שלהם, או לטוב או לברכה או לכללה. לכן זכון ניתן לאומות. אבל אסור לאומות העולם נוכרי, אסור לו כל זמן נוכרי, זה עניין של איסור מלאכה, שאנחנו משבדים את עצמנו לגמרי להיות עבדי השם, זה ניתן לעם ישראל. ומיוחד כשאנחנו כבר נכנסים לארץ ישראל, אנחנו צריכים למלא את הגדר הזה. אנחנו עבדים והיינו שומעים, מחויבים לשמוע כל הזמן להיות עבדי פרעה. השם הוציא אותנו כדי שעכשיו נהיה עבדי השם בכל התחומים. ומיוחד כשנכנסים לארץ ישראל, ואז צריכים שיש נמצאי מלאכה, זה לא שם במדבר. מדבר לא הייתם מלאכה לעשות גם בשבוע. אבל כשאתם עכשיו נכנסים לארץ ישראל, אתם צריכים להיות עבדי השם. זאת אומרת, זה עכשיו באופן מעשי לקיים את הכרח לפעמים של עבודה של חלק גדול של האומה כדי לטפל בחקלאות ובכלכלה, אבל ביום שבת צריכים לעבדי השם לגמרי. ורב הירש מוסיף על זה משהו עמוק. הוא אומר כך, יש שני סוגים של מלאכות. יש בעצם כל המלאכות הם שינוי של הטבע באיזשהו דבר. מה שאיכן הוצאה משות יחיד לשות הרבים, רק משנים את המקום. חוץ מזה לא עושים שום שינוי של החפצים. אז הוא אומר, העניין הזה של שליטה, הכוח לשנות דברים חומרניים בעולם הזה, עניין של שבת מלמד אותנו שהכוח הזה, השם נותן לי בן אדם לעשות כרצונו, והוא צריך להשליט דבר השם על כל המעשים שלו שמייצרים עולמות חדשים. וזה עיקר עניין של שבת, שכל כך חשוב בשביל היום, לדעת שהכוח הגדול הזה של מלאכה, שזה להכניס המוח שלנו לעניין של עניינים הטבעיים של העולם לשנות דברים, זה רק ניתן מאת השם,
וצריכים להשתמש בהם רק לעבודת השם, לעשות מקדש, ולא שום דבר אחר. זה עניין של שביתה בשבת ממלאכה. אבל מה זה הוצאה? הוצאה נאמר במפורש בחומש. לא כמו עבודות אחרות, מלאכות אחרות לומדים מהמשכן. אבל עניין של הוצאה, כמה פסוקים נאמרים על זה. וזה נחשב כמלאכה גרועה. למה רק משנים את המקום? אז אומר על זה, יש בזה שני דברים. יש ישלה הקודש אומר, שמכיוון שהיסוד של בריאת העולם עם כל החפיצים השונים, זה איך שרשות היחיד הופך להיות רשות הרבים, הקודש ברוך הוא בעצם הוא יחיד, יחיד בעולמו, אז הוא הוציא את העניין של הכוח הזה של בריאה, יש מאין, היש הוא ריבוי, והוא בעצמו אחדות האבסולוטית, אחדות זה שיש השם אלוקים אחד, מה שאין כן העולם הוא עולם של ריבוי, לכן להזכיר לנו השורש של הבריאה, זה עניין של איסורים שהמוציא מרשות לרשות. אבל רב יש, הוא הולך הלאה קצת בעניין זה, והוא אומר שזה עניין של מלאכת הוצאה. למה? מפני שעניין של קבלת התורה זה לא רק עניין של שיבוד כוח מלאכה לקודש ברוך הוא, אלא גם כן שיבוד של כל היחסים בין היחיד ובין הציבור. זה שעם ישראל הם יחידים, אבל הם מהווים ציבור שלם, עם אחד, ביחד, כל השבטים. והם צריכים ללמוד להשליט עבדות של השם, גם כיחידים, וגם כחלק מהציבור. וזה הדברים, זה רואים, הוא מביא הוכחה לזה מימיהו, ואחר כך גם כן מלחמיה. מימיהו מביא הוכחה שימיהו מוכיח, הוא מוכיח את תושבי ירושלים על שני דברים. למה עושים מלאכה? ולמה עוברים על הוצאה? לפני שירושלים וארץ ישראל זה עניין של בניית חברה על יסוד עבדות השם. כל עם ישראל צריך להיות עבד השם. לכן, זה שינוי הנוסח של עשרת הדיברות בפרשת יתרו, פרשת אתחנן. אבל עכשיו בא לזה משך חוכמה, שכידוע הוא עמוק מאוד, והוא נותן פה פירוש מחודש. ואני חושב אפשר, עד הרבה, עם הרמב"ן שלמד מקודם, יחד עם מה שאמרתי בשם הרב הירש, אז אפשר פה להבין את הפירוש של שמו, את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלוקיך. אז הוא אומר, מתחיל עם הרמב"ן. רמב"ן כתב דעיקה השבותים, שבות, בשבת, אבל דבר תורה. וגם ראינו את זה שיש את הרמב"ם, גם כן. תשפוט, הרמב"ם מפורש, לפי הרב המגיד וגם אליך משנה. הפירוש הוא, שבות, מה זה? שבת צריך יום מנוחה. מה שכתב, יום מנוחה זה כבר יודעים מבריאת העולם, ויונח. לכן, עם ישראל צריך גם כן לנוע. שאם לא כן, אם אין דין של שביתה מעמל ומתירך בשבת, אז יוצא כל היום בתורך מלאכותיו המותרות, כמו מסע ומתן וסידו הסחורות. כמו שידוע, למעשה זה עניין מעשי. יש הרבה אנשים שאם הם במצב חשה בביזנס שלהם, כן, הם עושים להם זה מותר וזה מותר, אז יש כאלה שהולכים לרבנים, אומרים הפסד גדול, אז לכן הם עוברים לא על דורייתת, אלא דרבנן. בכל זאת, רבנים לא ייתנו היתר, גם מזה הפסד גדול מאוד, אם זה פיקוח נפש, זה משהו אחר, זה רופא מחויב לעשות ככה. רופא מחויב לעבור על איסורים דרבנן, בשביל חולים, גם אם זה לא ממש פיקוח נפש עכשיו,
תיקון הרשע, הוא צריך לעבור על כל איסור מדורייתא. ואם לא, אז הוא צריך לנסות לעשות רק את הבנה. ובאמת, גם כן לפעמים הרופאים יש להם הרבה עבודה לעשות. הם מחויבים לתרוח, יש זה תפקיד שלהם. הוא יכול לסער בשבת? מה? הוא יכול לסער בשבת? תלוי לפי מה. הרובש וכולם, כולם הם מודרכים על דרך מתי זה מותר, מתי זה אסור. אבל יש גם, כשמשל, כשיצאו יהודים תמימים, שומרי שבת, והגיעו לארצות הברית, ולא קיבלו פרנסה בכלל, אז הרבה אנשים סמכו על זה. ועל די איזה שבת, נעשה כיום חול. הם לא עברו דורייתא. טוב. אבל רק, לכן התורה מסרה, הפירוש לחכמים, זה לא רק עניין של רבנן, זה עניין של דורייתא, אומר הרמב״ם. מפני ששבת מחויב להיות יום של שביתא. זאת אומרת, זה מצוות עשה. והריטווה, הוא מביא ריטווה. הריטווה, לשון הריטווה יותר חזק מאשר לשון הרמב״ן. הוא אומר את זה בשם הרש ובשם הרמב״ן. ישנה שבות דאורייתא, או כתוצאה ממנו ישנה גם שבות הרבנן. כלומר, אדם המבט למנוחת שבת כולה, ביטל מצוות עשה דאורייתא של שבתון. אולם אם שבת בשבת, ורק חלק מן היום עסק בטרדות מסוגים שונים, לא ביטל את העשה של שבתון דאורייתא, שהיה בכל זאת שבת למחצה לשליש ולרביע. אבל כל פעולה של טרדה שחז"ל אסרו, ומסורה כתוב לחכמים, הופכת להיות ביטול עשה של שבתון דרבנן. כן היא ראשונית. טוב, כך לומדים. יש אומרים גם בריטווה שזה אפילו דאורייתא. זאת אומרת, כשהשם עשה את זה לחכמים, להיות שזה ככה. נחתך הוא אומר ככה. מוסיף על זה המשך רוחמה. טעם השבת, יש פה דעת חידוש שהשם ברא עולם יש מאין. וזה עדות שמעידים שהוא ברא עולם. זה טעם אחד. ויש טעם פרטי, כדי שיתאחד יום אחד, שינוחו ממלאכתם ויפנו לבבם לדעת דרכי השם והנהגתו. וילמדו תורה, ולא יתגשמו בהוויות העולם ובסיבותיו. זה גם עניין של קיום של השבת, שכמו ירושלמי אומר, לא ניתנו שבתות וימים טובים, אלא לעסוק בהם בדברי תורה. אז זה קורה שנייה. אבל גם כן כתוב, ולא ניתנו שבתות אלא חילו שתייה. זאת אומרת, שיעיד על החידוש שהשם יצא וברא מאין, וכיוון שחידוש העולם, תו כל המופתים כעין נגד החידוש. ומי שיצא העולם, ימציא פרנסתו, ויאכל וישתה ועליו לשלם. זאת אומרת, לא ידאג ליום מחר. אז הוא אומר פה שני דברים. בוודאי יום שבת ויום טוב צריך להיות יום גם כן בשביל אכילה. ושתייה. לכן יש כל מיני דינים של סעודת שבת ועונג שבת. וגם ניתן ללמוד תורה, זה החלק הרוחני. הדבר אחד צריכים ללמוד, שלא ידאגו ליום אחר. עד במדבר שכל ישראל אוכלי מון, והיו פנים מעסק עבודת שדה וחרם, והיו לומדים כל היום תורת השם עם כל פרטי הלכות, או כמו שאמרו בספרי כדי שהתפללו דברי תורה בגופם, ולא נטו דברי תורה אל אוכלי המון. זה אוכלי המון זה לחם אבירים, לחם של מלאכים, פירוש לחם רוחני. מה פירוש לחם רוחני? מכיוון שהשם נתן להם כל מה שהיו צריכים בשביל הגוף, גם במלאכות וכל דבר, לכן היו פנויים ללמוד תורה. וגם כן היו יכולים לאכול. אבל זה היה מדרגה גבוהה. אם כן, לא היה שייך הטעם השני, כדי שיעסקו בדברי תורה. למה היו יכולים לעסוק בדברי תורה כל השבוע גם כן? כשאכלו מן כל יום, ולא ניתן מן אלא
ללומדי תורה, כמו המלאכים, לכן הם יכולים ללמוד תורה כל השבוע, וכן עשו. היו חוזרים, כל ההלכות של תורה שבעל פה, הם מלמדים את זה לילדים שלהם. כך זה כך, כך אלה שהיו נאמנים לשם, היו מקיימים את דרך החיים שלהם. כל זמן שהיה במדבר, הכל היה בצורה ניסית. אם כן, אז לא שייך הטעם השני כדי שעסקו בדברי תורה. אז מאיזה טעם היה על חילוש העולם? לכן המלאכות שאסורים בדברי תורה היו אסורים, אבל לא השבוטים. אז הוא אומר, בסדר, לא היה להם אפשרות לעשות כל מיני מסחרים. לא היה מקום של מסחר. ולכן, הישייך הטעם של עדות על חילוש העולם. אבל שבוטים לא הישייכים. אבל כיו שנכנו לארץ, והיו עוסקים בעבודת שדה וחרם, ובינין עיירות באיב הידן ומלחמות, היה להם השבת ליום קרוא מקרא קודש, לקדשהו בתורת השם כל היום. למה שבוע היו עסוקים מאוד? ודאי בכיבוש הארץ ובבניין הארץ. אבל היה להם זמן, לכן בשבת זה היה בשביל לעסוק בתורה. יחד עם מה שהכינו משך השבוע פנסה כדי לשמוע את השבת. ואם השבותים יהיו מותרים, אם היו בארץ ישראל לא מקפידים על השבות, הרי יצאו כל היום מלאכות המותרות ותורה מרובה, ותורתני מתי נעשית. לכן אומר משה רבינו בשם השם, וזה הכל כבר ידע מקודם, שעכשיו צריכים לשמור את השבותים. במדבר לא היה אפילו מוטיבציה לא לשמור אותם. מה זה? העניין של ביזנס בכלל. ושמו הוא אומר, נאמר לעסוק בגדר שעשו חם במצוות. מפני שחזל אמרו, מה שקורא ושמעתם, חוץ מזה זה עניין שלא תעשה, זה נאמר על הסייגים. כן, על הגזירות. כמו שרשי גם כן מביא בחזל, בתף בית עמוד בית, מה אומר רשי? נו? מאיפה יודעים גזירות חכמים? ושמעתם את משמעתי. זה בלתי עשו. זה שמעתם משמעתי, זה עניין של סיום. אז גם שמעו את יום השבת לקדשו, זה עכשיו, אתם נכנסים לארץ ישראל, אתם להקפיד, לקיים את הגדר של תשבות, שלא יפרצו מצוות שבת כדי שיום פנוי ממלאכה. לכן לא זכה כאן את החידוש, כמו שזכה בדיוק. למה לא אומר פה, כי שייתם עשה השם את השמיים ואת הארץ? למה זה לא כתוב פה, בית חנן? זה, הוא אומר, זה זוכה בדיברות הראשונים, רק מגיבת הייתי בארץ ישראל. רק אין זו לעשות את יום השבת, שתזכור שקבלת עבודתו יתברך ויראתו, והחלפת יראת ועבודת השם יוצר, רבורי תמורת, עבדות לעבדים. אתם הייתם עסוקים כל הזמן להיות עבד לעבדים, לפרו, לשרי מיסים. עכשיו תהיו עבדי השם, עד זה שאתם פנויים ביום השבת, מכל עידן של עסק פרנסה, כדי ללמוד תורה. וגם כי זכור ושמוע בדיבור אחד נאמרו. זאת אומרת, העניין, הפשטות, זכור ושמוע, נאמר על מצוות לא תעשה ועשה. וגם הוא אומר כך, אם זה כבר נאמר מקודם, אז גם פה נאמר שניהם. בכל מקום הסידו, אבל למה הסידו של כתיבת זכור זה כשרק נכנסו למדבר, ושמוע זה לפני שנכנסים לארץ ישראל? ועל הכוונה שכתבנו, כי הדיבור היה כפי תכלית האמיתי שכתבנו כמחר, כי הנהגה של המדבר
לא היה כוונה והשגחה. זאת אומרת, כל החיים במדבר זה היה לא התכלית אלא החינוך וההכנה. עם ישראל היו צריכים לעבור את המדבר, כל הייסורים וכל הקשיים, ולראות שהכל תלוי בשם באופן למעלה מן הטבע. התכלית, כשישאר הקרק נכנסים לארץ ישראל, יראו בכל דבר נס נסתר. בעצם זה הולך על פי הרמב"ן, שרמב"ן אומר, למה השם עשה ניסים כל כך גדולים? גם ביציאת מצרים וגם במדבר. עם הנקבות ועם פה של המים, של מרים. למה הוא עשה את זה? כדי שנלמד לראות בכל דבר נס נסתר. אני נגיד על היום, על היום שאנחנו קיימים פה בארץ, זה הכל נס נסתר. שהארץ שהייתה מלא מדבר, היום זה כבר הכל פועל, זה הכל נס נסתר. לא, זה לא סתם. ושאנחנו בטוחים, באופן יחסי, הכל נס נסתר. אני חושב זה דבר באמת עמוק מאוד. והוא מוסיף פה עוד משהו חשוב. מפני משך חוכמה מדבר על זה בעוד מקומות. המצב הטבעי בארץ ישראל הוא של עם המתפרנס מעבודה יוצרת תוך כדי קיום מצוות התורה. כאשר התקופה של כל התורה במדבר הוא מנחנה וחיסון לקראת אותה תקופה של התיישבות בארץ ישראל. וזה הפירוש של זכור לתקופה אחת ושמוע תקופה אחרת. זה תואם את שיטתו בהרבה סוגיות של לפני ואחרי. טוב, זהו. זהו עניין עמוק מאוד, גם הספורנו והרמב"ן הולכים בדרך זו. אז אני חושב שלהבין את זה יותר, אפשר להוסיף על זה. הפירוש העמוק של רב יש, מפני שהעניין הוא כך. יש כל מיני מדרשים, בכל זאת, אנחנו מוצאים הפעם הראשונה שכתוב במפורש בתורה למתת מלאכות. איפה זה? איפה נזכר איסור של למתת מלאכות? בעשרת הדיברות. כן? בעשרת הדיברות. לפני זה נזכר שבת כמה פעמים. יש שבת. בראשון, בחולו, אחרי יהיה שבת במורו, שום שום לחוק ומשום ציבור אומרים, גם כן שבת. ואולי אפשר להסביר את זה, שהשבת זה שהופך את מרירות, את המים המרים של החיים, להיות מצוקים, זה הולך יותר לפנימיות של שבת. ולאו דווקא, לעניין של איסור מלאכה. ואני יכול אפילו להביא איזה חיזוק מדברי המשך חוכמה. שכאשר צבחה, כתוב, שמוע את יום השבת, וכתוב, כאשר צבחה השם אלוקיך, איפה צבחה? איפה צבחה את זה? מה פירוש כאשר צבחה? איך אתם מפרשים? בסיני, בסיני, אבל זה עצמו סיני, שמות בדרכן. מה זה קשה צבחה? אז זה לפני סיני. לכן מה זה קשה צבחה? מרה. מרה, אבל רשי. רשי חזל אומר, זה מרה. בכיוון שכמה שמות שבשבחת שם, קשה צבחה השם נאמר בסיני, כן, שהשם דיבר שני דברים ביחד, אז הפירוש הוא, קשה צבחה, שהעניין של שמו. אז אם רב יש מסביר את זה, אבל איסורי מלאכה לא נאמרו אז. אז איזה עניין של שבת? העניין של שבת. להכניס אותם לעניין של שבת, שהשם הוא ההופך מרירות החיים להיות מתוק, מתוק. זה כמו שחזל גם, זה היריר השם עץ והמצוקו המים. מה זה עץ?
הוא לימד אותם דברי תורה. שאתם עוסקים עכשיו בתורה, התחלת המצוות, עסק בתורה, זה יהפוך את כל השבוע. בתי אתם עסקו בשבת. אז היו עוד אוכלים מחררה שהיה בכליהם. אחר כך בא פרשת המון. עם פרשת המון נכנס כל העניין, כתוב שם שבת שבתון לכם. אז אומר על זה רב הירש, על כל העניין הזה, שאיזה דינים ניתנו בפרשת המון בנוגע לשבת. כל הדינים שנמצאים פה הם כתוב ככה. פרשת המון שגם כן לפני התורה, כתוב למען הסדר יחלף תורתי אם לא, עניין של שבת זה ניסיון. והיום בשישי והכינו את זה שיביאו במשעה של כל יום יום. שהם היו צריכים ללמוד שכל, כמו שהסבר, כמו שהולכנו פה קצת עם הדרך של רב הירש, שזה מצטרף לדרך של המשך חוכמה. זאת אומרת שהם צריכים לדעת ששבת לא הולכים לשדה. הם לא יכולים לעבוד בשדות. לא היו שדות לעבוד בהם. אבל המון בא להם כדי כמו שכתוב. למה בא המון? כתוב במדבר, מה דרך כי לא ללך לבדו יחי אדם, כי רק כמו ציפי השם יחי אדם. המון היה בצורה ניסית ללמד לעם ישראל שכל אחד מקבל את המנה שלו, זה לא עניין של מה הוא, זה עניין של מנה, מנה שלו, לא צריך להילחם לזה, והשם יזמין לו, אם הוא שומע את השבת, הוא יזמין לו פרנסה כל השבוע. אז שם ראו את זה בצורה ניסית, כדי שבערב שבת הילך יומיים. לכן אמר, הם היו צריכים להכין את המנה שמצאו, המשנה לשיר כל יום יום, וכתוב הכינו עד שיביאו, ויחר כך כתוב, לא יכול להבין כל הפירוש שלו, הנפלא, אבל אחר כך הוא אומר שכל יום קיבלו מה שהם צריכים. ויחר כך כתוב, ואם ביום השישי לקטו לחם משנה, שני מול אחד, והוא קונצי ידע, והגיד למשה, ויום עליהם הוא אשר דיבר השם, שפט, כתוב שבתון שבת קודש, שבתון קודם, לשם מחר. איזה טוב הוא איפה, ותבשלו בשלו, ונניחו לכם משמרת הבוקר. אז שבתון, זה העניין של להיות יום מנוחה. זה חלק של המצווה של תשבות. לכן הוא אומר, אתם צריכים, כדי לקיים את המצווה שתכן אתם צריכים מינימום של עבודה היו גם צריכים לעשות, להפות ולבשל בשביל שבת. לא יעשו את זה בשבת, לא את זה מקודם. לכן, מהו הלימוד פה? זה לימוד של קיום מנוחת השבת. ולראות בשבת מקור של פרנסה. אז זה בעיקר דינים דרבנן. והמצווה מן התורה שלומדים מתו זה מצווה של הכנה. זאת אומרת להכין משך השבוע בשביל השבת. ואחר כך השם יברך את כל עם ישראל שיהיה להם מון כל יום. ואם לא עושים בזה, אז עוברים את זה כאן, למה מעטם לשמור מצוותיי ותורותיי? זה הסוד של התורה. לדעת שהשם הוא נותן פרנסה לכל חי. וגם צריכים להנות בשבת, ובכל זאת זה לחם, לחם של לימוד תורה. לחם, יש עד אנו מעטים לשמור מצוותיי ותורותיי, השם נותן בשבת, לכן נותן לאיש שהוא ישתחתיו, לכן אתם לא צריכים לצאת למקומו ביום השביעי, והישבתו, זאת אומרת שהם ישבתו במקום שלהם.
זה בעיקר גם כן, זה לא איסור מלאכה דורייתא. תחומים, גם סוברים שתחומים זה דין מן התורה, י' בית מיל, בכל זאת, זה לא חלק ממלאכות אסורות בשבת. זה עדיין לא נאמרו. אז אומר פה רב הירש, פה אנחנו רואים, זה גדר של קיום שבתון. שקיום שבתון זה חלק של מצוות תשבות. לכן לומדים מפה דינים דרבנן. ואפילו הדין של הכנה, יש הרבה מהראשונים שלומדים שזה דרבנן. יש אומרים שזה דאורייתא. בכל זאת זה לא עניין של מלאכה. מי שמבטל את ההכנה, זה עניין של מצוות שביטה. לכן כל עניין של פשטמון, שזה קדם לעשרת הדיברות, זה על החלק הזה של מה שהמשך חוכמה קורא, שמירת משמרת. דינם דרבנן, שהם מאבטחים את העניין של מנוחת שבת. אני חושב זה צירוף עמוק. טוב, יש לכם שאלות? אז עכשיו נמשיך עם העניין של מוקצה. מוקצה זה עניין של שירותים. לכן זה חלק מהעניין הזה. המוקצה דאורייתא דרבנן, מה אתם אומרים? דאורייתא דרבנן. מה? רבנן. רבנן, כן? לפי כל הדעות? לא, יש. שיש מוקצה דאורייתא. יש מחלקת. השאילתות אומר מפורש שמוקצה דאורייתא. שאילתא רב אחוי. החוץ ממנו נראה גם עכשיו דברי המאירי. בהקדמה שלו, לצורך אתה לידע, דברי המאירי, שהמוקצה הוא שם כללי לכל אוכל שאכילתו מוקצית מדעתו של אדם ושלא הדעתו על אותו דבר מערב יונטר. זה הגדרה. ואי כיסורו יצא לנו בכל המוקצים מאחד הנקרא מוקצה למצוותו. מה הדוגמה של מוקצה למצוותו? נו, אתם מכירים? לא יודעים? איפה יש מוקצה למצווה? סוכה, לא... לא יש סוכה? מצווה? אם לא התנה על הנועים סוכה בין השמשות, או אתרוג של מצווה לאכילה, ודס של מצווה לריח, או עצי סוכה להנאה. הוא אומר, מוקצה זה יצא לו ממה שנאמר בתורה. פסוק מפורש. Anyone knows the פסוק for מוקצה? מחמס מצווה? יש יודע המקור? כתוב, חג הסוכו תעשה לך שבעת ימים. זה ולא מן העשוי. לשם. מה חג לשם? הפסוקה לשם. מלמד, כשם שחל שם שמיים על החגיגה, חג זה קורבן חגיגה. קורבן חגיגה צריכים להכין בבית המקדש, ובוודאי אסור ליהנות מזה. חוץ לפי כללי הקורבן. כן, אבל אדם, יש מעילה. אם הוא משתמש בזה בשביל משהו אחר. אז זה יש לשם שמיים, כך יש שם של הסוכה. והוא שעצי הסוכה אסורים כל שיבה. והוא אומר על זה לשון שזה מן התורה. רק הוא אומר, ומוקצה מן התורה אלה למצוותו ולאיסרו כמו שפרשנו למעלה. אז המילי סובר שמוקצה למצווה זה דין התורה. זה לא אסמך. ‫לכן יש פה דין התורה של מוקצה. ‫לכן הוא אומר, ‫ואפילו היה חולה של המועד ‫שאין בו מוקצה מחמץ סתירת האוהל, ‫מכל מוריש בו מוקצה מצד המצווה. ‫הוא הנקרא מוקצה מצוותו, ‫ונבלה ביום טוב אסורים עציה
מתורת מוקצה למצוותו. יש, והוא אומר, יש מוקצה שני, שגם הוא סובש לדורייתא. זה מוקצה לאיסורו. אם יש איסור מן התורה במשהו, אז זה מוקצה עם סתירת האוהל. אסור לאדם לקחת עצי סוכה מן הסוכה ביום טוב, לפני שזה נקרא סתירת בניין. מי שסותר בניין לצורכו, אז יש בזה איסור מן התורה. ולכן, אם זה נפל, לכן זה מוקצה. אבל נוי סוכה זה לא סתירת. נוי סוכה, כשוטים אין בזה סתירת בניין. לא, לא, ראית שם יש רק... מכאן, אז מכאן נאסרו כל המוקצים. הן מוקצה מחמס צורן כיס, הן מחמס איסור ומחמס מיוס. מלבד אלה שכל אדם מסיר דעת מן שלא לאוכלו באותו זמן, מחד איזו סיבה שהתייאש ממנו, נקרא מוקצה, שהמוקצה הוא שם כללי לכל אוכל שדעת של אדם עליו עכשיו הוא נחלק לעניינים רבים ודינים ארוכים מאוד. אז זה, it's very many different forms of מוקצה. The principle is, if it's food, it takes his mind away from it. וצריך שתדע שכל החכמים מודים באיסור מוקצה דרך כלל. Everybody agrees it's מוקצה, generally. אלא מתוך שנכללים תחת סוג או מינים רבים, there's so many different types, עד שקצת מפרשים מנאום ומצאום קרוב ל-50. There are almost 50 different types of מוקצה. אין כל החכמים מודים בכל אותם המינים. ויותר מיקל שבכולם, who is most lenient in all the דינים במוקצה? רבי שמעון. והוא שאנו רואים בכל התלמוד רבי שמעון לכלי מוקצה. ורוצים בו שאין לו איסור מוקצה ברוב המינים, ששאר החכמים אמרו בהם. ומכל מקום מודים בקריאות וצימוקים, וכן מודים בקוצר קורא ושושס. שלזיד מקום. There's quite a lot of types of mukta to which Rabbi Shimon agrees, extreme cases. V'chein besukah she'inena ra'uya me'erev yom tev, shal b'shinov lo e'not l'meitz me'erev yom tev. For example, a sukkah which was strong when yom tev came in, and then it fell on yom tev, then it's mukta, because when yom tev came in, it's got a strong sukkah, but it fell on yom tev, that mukta even Rabbi Shimon agrees to. Especially according to his shita, it's even the right half, according to the shita of the Miri. As asur lakarat eitzim mena b'yom tev, b'chor b'almum, shilohu kamum melechacham b'erev yom tev, gam b'muchtzim machmas iso, she'en adam yoshev metzabe, e'en mutte yitzalek iso. Person doesn't expect the prohibition to go away, also muchtzim according to him, he'em shenishchata b'shabbos. Zah, you've got an animal. And then the animals, somebody shechted the animal Shabbos. Top. You didn't expect to have it, so can you use it? Lo yachole ben ha-shmashot. O mukhtse machmiz soron kis, gam kein. It's something very valuable, Rabbi Shimon says. It's very valuable and you don't want it to be used by people. Because it gets spoiled. A valuable machine or whatever it is. B'chein b'chol din. Rabbi Shimon agrees. וכן בכל דין המוקצה אלו מודם בזה ואלו מזה שדין אלו ארוכים מאוד. Even this says the 50 different cases. I mean, this, the word רק מצטרף, רק אם אדם לומד מסכת שבת יחד מסכת ביצה, אז הוא יכול לבוא על כמעט כולם. So this is his introduction. He said, ומכל מקום, מוקצה שאנו עושה כמו עכשיו בפצע, מוקצה מצד שאדם מסיר דעתו ממנו, לא מחמת איסור, ולא מחמת מיוס, ולא מחמת סיבות אחרות, אלו שדבר שמן הסתם, אין דעתו שאומר אכילה. The main discussion of being in פצע is those things which we assume a person doesn't have in mind to eat it on Shabbos Yom Tov. ולכן נעשה מכל מקום ערב כן הכינו מערב יום טוב וכאילו דעתו שליבו עליו if I prepared him for יום טוב והוא נקרא מוקצה מחמס הכנה כל תמרים עומדים לזכוריו
ושפרים העומדים לחרישה, ותענגולת העומדת לגדל ביצים, אבל מי שביצים עומדים לאכילה ואיז לחלב שלה, ומוקצה זה אסור לדעת רב יהודה. So Rabbi, this type of mukta Rabbi Yehuda says is forbidden bein b'Shabbos, bein b'Yom Tov, but that's Rabbi Shim, muta bein b'Yom b'Shabbos. Okay, this is then the discussion in our Gemara. Now, כדי להבין את זה יותר, שהסוגים השונים של מוקצה, אז כדאי להוסיף לזה קצת דברי הקדמה, קודם שנראה מה שאומר על זה, בסימן שינחת בשולחן ערוך, מתחילים עם הדינים השונים של מוקצה בשבת. ומוקצה בשבת אנחנו בדרך כלל פוסקים בעיקר כמו רבי שמעון. ויש גם דברים שמחמירים. אז נביא פה, ונביא לכם קודם, מה שאומר להביא לכם קודם מה שאומר הרמב״ם על מוקצה. לפני שמה הטעם של רוב הדינים של מוקצה? אז הרמב״ם אומר בהלכות שבת פרק חוף ד' יש דברים שיוצרים בשבת קוראים ואין מביאים לידי מלאכה ודמען עשר משום משנה ודשים משבת רגליך עשות חפציך ביום קודשי ונבחי בדתו מעשות דרכיך ומצורך חפציך ודבר דבר. לפיכך אסור לאדם להלך בחפיצים שלו בשבת ולדבר בהן כל שידבר עם שותפו מה ימכו למחר ומה יקנה ואיך יבנה בית זה ובאיזה זכור ילך למקום פלוני. וכל זה כיועץ אסור שנים ודבר דבר, איבו אסור היא ומוטה. טוב, אז עניינו כך, יש ביידיש וורט שאומרים, נישט שבס גרד. Have you heard that? Yeah, what's it mean? It's not speech, speech or sound. And people come to shul, at some shuls, especially Balabatim, all the week they engage in business, and they meet some friends only on the Shabbos. So they go aside and they say, Nish Shabbos Geret, you know, which shares is worthwhile investing in? He asked his business, is this in a similar business? They say, Nish Shabbos Geret. It reminds me of the way in which women often speak. They say, you know, and they'll say, I've got a son. And they'll say, oh, he's fantastic. He always gets the first prize in all examinations, and he's such a fantastic young man. They start praising him, they say, Kein Einhora. You've heard people say that, Kein Einhora? Kein, Saradim. Huh? Saradim. Huh? What's Kein Einhora mean? Bli Einhora. What's Bli Einhora mean? No evil eye. So people will not have Einhora on him. Huh? Yeah. Well, why when a person praises someone, why is there ayin hara? Because as soon as you mekatreg on the person, that comes midat hadin to say, oh, let's see if this person is tzaddik as it says. העניין הוא כך, כשאישה אומרת לאישה אחרת ומשבחת את הבן שלה שהוא כל כך נפלא, זה מעורר תמיד קינה, כן? וקינה הורסת. אבל מה שאומרים בלי עין הרע זה לא לוקח את עין הרע. מה זה, אנחנו חושבים שעין... לכן אמרו חזר, לא לשבח יותר מדי. אז אם אתם כן משבח יותר מדי, הוא מבטל את ההגנה. עד הרב, זה מביא עין הרע.
הדיבור להגיד כן עין הורה זה סתירה מנעורי. Person who thinks to saying the words without the evil eye, or even putting all sorts of things, and afterwards they go and praise somebody or something enormously, so of course it arouses jealousy. And it arouses criticism as well. People will say, well, you know, I know him, he's not as good as you say. So what? זה גם כן לשון הרע. כן. It says, אם הלכות לשון הרע, שאם בן אדם ישבח אחד שהוא לא כל כך אוהב החבר שלו, אז גורם לשון הרע. קוראים לשון הרע, נכון. אותו הדבר נשתבס גרד. You know, same thing. People say, what do you mean? Here you're talking about things of business, which you're not supposed to talk, which the Novi develops from the holding of Tishbois. It's not a weekday. And then you start telling weekday business. אדם מדבר על כל העסקים שלו. וזה מה שארון אמר לפני יומיים, שמה שמפרסמים כל מיני אלונים בבתי מדרש, בתי כנסת, זה בסדר, יש שם רק תורה. ויש שם גם כן פרסומת על כל מיני דברים אחרים, איפה שיש אפשר לקבל תכשיטים, אז זה לא בסדר, מפני שמכניסים כל מיני דברים של השבוע. אז זה הגדר שאומר פה הרמב״ם. אתה מכיר את המעשה? כן. איזה אחד בא בבית כנסת בשול, אומר לו, כמה אתה מוכר את האוטו שלך? אז הוא אומר לו, נשאר בסגירת, אבל 20,000. אז הוא אומר לו, אני אתן לך, נשאר בסגירת, אני אתן לך 15. אז הוא אומר לו, נשאר בסגירת, אני אחשוב על זה. אז הוא אומר, בא אליו אחר כך, אומר לו, נו, מה אתה אומר? אומר לו, נשאר, תראה, אבל האוטו נמכר. בשבץ. לא, הרשע. בהלכה יוד בית, באותו פרק, אומר הרמב״ם הלאה, אסרו חכמים לטלטל מקצת דברים בשבת, כדי שעושה בחול. ומפני מה נגעו ביסו זה? אמרו, אמיים הסירו נביאים. וציבו שלא יהלוכו בשבת, כי לא רכה בחול. ורוסיך את השבת כשיך את החול. שני מודע בדבר, קל בחומר שלא יטילטלו בשבת כטילטלו בחול, כדי שלא יהיה כיום חול בעיניו, ויבוא להגביל לתקן כלים מפינה לפינה ומבית לבית, ולצניע אבנים וכיוצא בן שהוא בטל ויושב בביתו, ויבקש דבר שיתעסק פה. נמצא שלא שבת, הוא בטל הטעם שנאמר בתורה למען ינוח. אז לכן הרמב״ם אומר, מה הטעם של איסו טילטל? בעיקר. אז הוא אומר, לפני שבלי איסו טילטל, הוא יבוא לעבור על ביתה בדבר, חפצים שלו, במקום חפצי שבית, וגם יבוא על פיתול של המען ינוח. תראה מזה, זה נעשה לתים למען ינוח, because you've got a rest on Shabbos. If there's no din of mukta, it brings people to have business on Shabbos. אז זה טעם אחד של מוקצה. טעם שני אומר ועוד, כשיבקר ויטלטל כלים שמלאכתם לאיסו, איפה שיתעסק בהן מעט, ויבוא לידי מלאכה. זה יצא גם אם הוא כל הזמן עוסק בדברים שמסורים בשבת, הוא מטלטל את החפיצים, הוא יבוא גם כן, למשל, אם כל הזמן הוא לוקח את המטלטל, את הכלים של תיקונים בשבת, אז הוא יבוא גם לעשות תיקונים. תיקונים אני צריכים בבית או במקומות שלו. אז הוא יבוא לידי מלאכה דורייתא. אז זה טעם שני. טעם שלישי ועוד מפני שמקצת העם אינם בעלי אומניות, אלא בתהילים כל ימיהם, כל התהילים ויושבי קרנות, שכל ימיהם את שופטים במלאכה. מה עם אנשים שפשוט, נגיד, גם אנשים שלא עושים שום מלאכה, כמו למשל אבריחים, לא עושים שום מלאכה. כן? אז אם אין דינים של... אם אין דינים של טלטול, אז במה יהיה הקשר שזה שבת? או אנשים שהם
שהם לא צריכים לעבוד בכלל. אז הם men of leisure. They don't have to do any manual work all week. So how will you know it's Shabbos? ואם ימותה להלוך ולדבר ולטלטל בשאר הימים, נמצא שלא שבת שביתה ניכרת כשאר הימים. Because the Shabbos is the same as the weekday. ויהיו שביתה מדברים אלו, ושביתה שווה בכל אדם. That's why it's so important, the dinim of mukhtza. אז הוא אומר שלוש טעמים, שלושה טעמים. בני דברים אלו נהגו באיזה טלטול, ויעצחו שלא יטלטל על שבת, אלא כלים הצריך להם כמו שיתבר. Then he explains the only things you can move on Shabbos are things that don't contain any of these fears. והרייבד מביא עוד טעם מחזל, שלא יטלטל אלו הכלים הצריך להם כמו שיתבר. אמר אברהם עוד אמרו בשבת קכ"ד ש... אל תוציא אותו לאו צורך הוצאה הוא. ועוד אמרו, בימי נחמיה, בן רחליה, משנזו, שאמרו שלוש הכלים, ניטלים על השולחן, נמצא כי בבני חיוב הוצאה אמרו תוציא אותו. מה שאמרו שגדר והוצאה. אז הרייבן מוסיף, טעם רביעי, שלא יבוא להוצאה, זה שייך בשבת, לא כל שעה ביום טוב. ואם יש עירוב, גם זה לא שייך. So we have four reasons for the Isser of Mukhtza, which are given. Three by the Rambam. Really, the one that the Ravid brings is included in the second one of the Rambam. The Rambam's second one, he says, you shouldn't come to do melacha. Therefore, the Gemara speaks there that it began with making gezeira on moving things, because you might come to carry them. You start carrying them, so maybe over on hitzor, the toiro, isurim to min hatoiro. As al zeh, omer po a mishne berura, and it's not a Rambam v'raivet. הוא מביא הלכה למעשה, בשביל שינחת, דברים המותרים עושים צפת בשבת. ומכאן, על סוף סימן שינות בית, אז אומר, יש כמה סימנים, נתפר ארבעה חלקים של מוקצה. חלק, כמו בסימן סון כיס. מה זה סון כיס? מה זה? Loss of money. מה? Something expensive. מה הכלל? כלי שאדם מקפיד עליו. שלא יפגום ולא יתקלקל, שלא יקום ספוד. חלק שני, דבר שאין כלי, ולא מאכל אדם, ולא מאכל בהמה, כגון אבנים וקנים ומעות, ביצים וקורות, ועפר וחול, ומת ובעלי חיים. These are the things that you don't really, you're not using on Shabbos. It's not food, neither for you nor for animals. So stones, your money, and beams, and sand, person who's died, animals, rodents, mitzim, mukim, shachim, mukom, shim, mityabshim, v'chol, b'kiyotz, v'ezeh, l'chazit, because the grogos, mitzimukim, the race is not fit for food. Or mech the mukhmet, mukhtza, machmat, gufo. Zeh adavar sheni. Chelik shlishi, kli shem lachto le'iso, that means any keli, which is used for forbidden prohibitions. Bishvil iso shel lametet melachot. Chelek rvi shli melachto leheta umunach alav tov mitzvah. Kli shemelachto leiso says muta tzer guf lo koyma. So kli shemelachto leheta umunach alav tov mukhtza filuzo b'shabbos. That means the bosses go enjoy or not be in hashmashot. It was a basis for something that's mukhtza. Then we say, migad itkatzai levein ha-shmashot, itkatzai lekol yuma. Az eile hem arba chalakim shal mukhtza. Yesh od shnei chalakim, davar shayevein ha-shmashot mechuba, or mechuzet tzedo, was joined to the ground. Vezeh itbayev lechot yomtev, but davar
עוד דבר, מוקצה מחמס מצווה, עד שצוק ונויר. כולם התפארו. אז עכשיו, יש פה דברים חשובים שהם הביא אורך השולחן. הוא אומר ככה, שהוא טוען שבעצם איסורי מוקצה היה מאז ניתנו תורה. קצת חידוש. שם איסורי מוקצה existing time the Torah was given. והדין אז כאחר שחזרו ויתירו וחזרו ויתירו. הגמרא מביאה שהיו עושים דין של, של, של מוקצה, אך ביטלו את זה. They changed. We see the Gemara about the Chemia. That there were times where they made certain kelim mukta, and then they took away the din of mukta, and then they returned it. So are you tekufat shonot? Matai hitchel mukta? At beitzem kvar ha'inu, lefi ha'shiltot, or lefi ha'meiri, eize din shel mukta mizman shel matan Torah? Which mukta exists from the time when the Torah was given? Machmas mitzvah. Machmas. מחמס מצווה, כן? אז הוא טוען שייתכן שגם דברים אחרים. בימי נחמיה בן חכליה שהפחוצים בחילו שבתות מהזמן שהיו בבבל, עמדו ועזרה בחג האזרחי מלאכי, ואנשי כנסת הגדולה גזרו על דורם עוד חומות. הוא הציל רק גימל קלם. They only made three types of קלם permissible. In the time of Nehemiah, all other kelim they forbade, and after they took away that issa. Why? Because when they saw that they were doing business, so they made a gazero on nearly everything. V'chein mefur shabasem balit shosfot bavakama shelo gazru ze rak al ador ze. The door of Nehemiah, because she gazru mi Bavel. הידון שהיו, זאת אומרת, היו שומרים למתת מלאכות, אבל בכל דבר אחר היו עוסקים בשבת בפנסה שלהם. היו עוסקים בכל מיני דינים דרבונן, הכילו. לכן עשו גזיר על כמעט כל דבר. אז תוצאי סוסי, שוגל זה רק על הדו. אחר כך כשראו שחזרו לזה בשבת, הצירו. וחזרו הצילו עד שנשא כפי הדינים הקודמים, או כפי הלכה אצלנו. זה, that's why the Rambam says, תאמי המוקצה הקודמים, אם אין מוקצה, אין שביטה, ובוט למונוח זה שבס. וזה קל בתשפוט, אמורה בתורה. So he wants to learn פשט, מה שהבאתי בהתחלת השיעור. הבאתי את הרמב"ם תשפוט. אז הרמב"ם עושה על תשפוט, includes the איסורים דרבנן. אבל זה נמצא על החכמים. אז כהייתה תקופה כזאת, רואים את זה כבר אצל ירמיהו, שהוא אומר שירושלים תחרב, בגלל שהוא ראה שהשוק בירושלים עובד, היו נוסעים מסעות, ועושים ביזנס. לכן, זה מצחיד ככה, חלק עברו מלאכות הוריתא, חלק אחרים רק עברו את דינים דרבנן, אז זה יום מנוחה. ובוודאי כשעלו מפאבל, אז כל אנשי גדול ראו שיש פה ירידה גדולה, כולם עושים ביזנס, עם השבת. הקניון פתוח, כן? ויש שם בקניון אנשים שומרים שבת, בעיקר, יש לו. אבל מותר לקנות בחנות בשבת. כן. מותר, כי אם אתה לא משלם כסף, אין בעיה, זה כן. מותר לפי הלכה, אפילו היום. כן, לכן פה פתחו את החנויות, עשו ביזנס גדול, מצאו כל מיני. לכן, בזמן שלכם עשו איסור כמעט כל דבר. אחר כך הציעו, יש אנשים מקפידים, והיא כן יום מנוחה. אבל זה לא יום מנוחה. לא זה, אבל יראה על תשפוט, שהקניון פתוח, חנויות פתוח.
זה ודאי נחשב כחילול שבת של תשפוט. ולכן זה היסוד של מוקצה. זה תשפוט, אומר בתורה. ופשיט גם נוצא. לא הוצאה הוא גדר גדול, כמו בגמרא. גם ודאי, כבר לא, לא, לא רואים יש עירוב ואין עירוב. זה כבר לא אכפת להם. אם אין עירוב, אז יש כבר איסור של הוצאה. אז זה אומר, זה כל היסוד פה. אז אורך השולחן, הוא לוקח את הרמב״ם ביחד. הרמב״ם של פרק חוף א', שם הוא מתחיל עם תשפוט, הכל גזירות הוא מביא, אך מביא מוקצה. הוא מביא ישעי ודה בדבר, שגם הם שחושב תשפוט של דין דאורייתא, וכך זה ממשיך. אז, דבר ידוע, עכשיו כדי, הוא נכנס לזה בצורה מצוינת, זה ממש, אם רוצים להבין מסכת ביצה, כדאי מאוד לראות את אורך השולחן בהתחלת שינחת. אני רק מביא לכם קטעים. הוא אומר, בכל שבת מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, במוקצה ונעלה. רבי יהודה עושה, רבי שמעון מתיר, הלכה כמו מי? לא, רבי שמעון, בשבת. בריף, ברמב״ם, ורוב פוסקים, גם בנולד קיים לו כרבי שמעון. לכן הרמב״ם לא הזכה, הרמב״ם איסור נולד כלל בשבת. וכן כתב הטור, הוא אומר, ויום טף, החמירו בו יותר משבת מוקצה. שומעים את תמה, הם חלק, לא מה שאין לך כרבי שמעון, אלא במוקצה. אבל נולד לך כרבי יהודה. וכל רבותינו אין סוברים כאן. לכן תראה שהטור, בשולחן ערוך, בכל הסימנים, מסימן שין ח' עצמם שין ופ' עד שין יוקימה, מדרבי נמוק קצת, לא הזכירו נולד כלל. ועוד תראה שבסימן שין חוב, דין יצחית לפירות ואיסה מקסר שם יצחות, לא הזכירו נולד. וכן בסרש סימן שין חוב ב', קצרו בית שנולד בשבת, אסור, ביתם גזירת השבת אך היום טוב, ביתם הכנה, זה משהו אחר. הוא לא ביתם נולד. ביתם נולד לא היה אסור, והיינו משוקם לכרבי שמעון, לרינן, בשלי, שבת. זה בכל השבת הלכו רבי שמעון. ומי נולד גמור, דבר חדש, ובעולם כל עיקר, מועד רבי שמעון. כמו שזה, כמו שתוספות אומר, בעמוד הראשון. רוצה בשבת נולד גמור, נולד גמור, לא היה בעולם, ועכשיו... זה הקייס של האג. לכן זה יוצא מן הכלל, גם רבי שמעון מודה שזה אסור. אבל מטעם הכנה. וזה גם, זה לא היה בעולם כל עיקר, מועד רבי שמעון. וביצה חשבינו ישנה בעולם. שהייתה במי התרנגולת, ועכשיו יצא לחוץ, וכן המשקין שהיו לו בפירות. לכן, אם היה משהו שבכלל לא היה, זה משהו אחר. טוב, עכשיו, הוא אומר, כללו של דבר, כל דבר שאינו רואה שבת כלל, כמו בעלי חיים, מאות ונרות, וחולמים מטחויות שאינו כלם, גם רבי שמעון סובר שזה מוקצה. מקום לסחון כיס, מפני וגם מה שאדם דוחה בידיים, מודה רבי שמעון. אלא מהו זה המוקצת שנחלו בו רבי שמעון ורבי יהודה, ולא כרבי שמעון, ודאי שראוי לתשמש עתה, שיש לה מוקצה בפועל, או בשם, כגון מוקצה מחמס מיוס, מודה של חרס, שדליק בו. אז זה מה שהוא מעריך בזה להסביר גם כן את הגמרא שלנו. אז מזה נעבור גם כן למה שהגמרא שלנו אומרת.
על ביצה שנולדה ביום טוב. אז יש פה ארבע פירושים בגמרא. ביצה. קודם יש לנו רב נחמן. איך רב נחמן מסביר את המחלוקת פה. והוא אומר ש... רבי, נתנו את המסקנה, רבי, שהולך בדרך של בית הלל, סבא שלו. אז הוא אומר, בית שמק רבי יהודה, או בית הלל רבי שבע. כך הוא אמר במקום אחד. אז אנחנו נגיד גבי שבת, בסוף לא מצאנו כרבי שמן, סתם טענה, אחת רדלוי לפני הבהמות, רבי לפני הכלובים, זה הולך לפי בית הלל, בשבת, צובק כמו רבי שמן, אבל גבי יום טף, סתם טענה כרבי יהודה, יום טף הוא מחמיר. ומה הטעם? הלא שבת הרבה יותר חמור ביום טוב, אז זה הטעם. וחמירה לא עצזו לבר. לכן, שבת אנשים יזהרו. לכן, הוא מייקל, כמו רבי שמעון. זה הולך ביחד, אז איך שהאור חשוב מסתכל על זה. זה הולך ביחד עם כל ההיסטוריה של מוקצה. בזמן שלכם יעסקו כל דבר, רק יתירו שלושה כלב. אז אשאל אתכם שאלה, לפי הדבר, ואחר כך היה יותר טוב. לכן, היו יכולים להקל מאוד חילול שבת. אז היום שיש הרבה חילול שבת, אז האם יש לנו, אם הולכים בכיוון של הדרך של אורך השולחן, שבאמת מביא הרבה מקורות לזה, כך משמע מהרמב"ם גם כן, אז אפשר לנו עוד פעם להחמיר בשבת? אני לא מסכים שיש הרבה חילול שבת היום. אין הרבה חילול שבת. אין חילול שבת על ידי יהודים בכלל. ככה אני סובר. הלוואי, הייתי צודק. אבל יש מקומות שיש הרבה חילול שבת. אולי פיקוח נפש, אז דוחה שבת. פיקוח נפש, דוחה שבת. אבל חילול שבת ודאי שלא. יש... אז העניין הוא כך, אני חושב כך צריך להסתכל על זה, כש... צריכים גם לחשוב, אלה שעלו מבבל, צריכים לברר את זה, אלה שעלו מבבל, הסור יוחסן, כן, היו... אנשים שגם נושאי תערובת, כל מיני בעיות היו. אבל אלה שנשאלו בקהילות חזקות בבבל, גם כן עשו את הכל, בגלל שחילול שבת זה לא כל כך ברור. על פי פשטות, אולי אפשר ללמוד ככה, כשהיה אפשרות לבנות על נחמיה, הוא בא אפילו בתקופה שכבר התחיל לבנות את בית המקדש, טוב היו. פתאום של הכוונות, בכל זאת המקדש היה קיים. אז לכן אמרו צריכים להתחיל מחדש. אז איך נתחיל מחדש אם כולם עושים ביזנס בשבת? ירושלים, ירקות, זה עיקר כתוב שם ירושלים. לכן התירו רק שלושה כאלה. אבל אחר כך כשכבר כולם שמרו, כמעט כולם, נרצית רוב כולם, אז הם התירו. ביטלו את האיסור הזה על כל הכלים. לכן אולי אפשר ללמוד ככה, שבזמן של, כמו, בדיוק כמו שמוד הנשיא
הוא היה צריך לעשות אחדות בשביל כל הדורות. אלה שאומרים לנסיב, יש לו מישהו כבר כתב את המשנה, וגם אלה שהוא עדיין לא כתב, בכל זאת, הוא חיבר את, את המשנה, וכל הכללים גם כן, שסתם משנה זה הלכה, וכאילו. לכן הוא קבע את זה לדורות, בגלל הפיזור של עם ישראל בכל מיני מקומות. לכן זה נשאר עכשיו עד בי את המשיח בצורה כזאת. לכן הם עשו עכשיו פסק הלכה, ואמרו, בסדר, שבת זה כבר יהיה חזק, אז גם בשבת יהיה מאוד, יש מקומות ששבי חיל שבת לא עושים שינויים כבר. היום בזה קרה, יש מקומות ששמירת שבת זה משהו מצוין, אבל יש מקומות שזה חיל שבת גדול. היו תקופות פה בחיפה, היה המון שחיל שבת. לכן יש, גם היום יש מקומות, בכל העולם כולו, זה לא כארץ ישראל, זה בכל התפוצות. רבי יהודה הנשיא כתב אני משל, גם בשביל התפוצות. שהתפוצות, יש מקומות שיש המון חיל שבת. אז יש, יש, יש שכונות שומרי תורה, ויש שכונות מחלי שבת. אבל לא עושים הבדל כבר. טוב, אז אולי לעיין יותר בשיטות השונות, וגם להבין את כל אחד ואחד, ונמשיך בשיעור הבא. בסדר?